היי, מה נשמע? על הפנים, מחליפה חולצות, מתקלחת. הטלק לא עוזר בכלל. ספרי לי על זה. הניירות בכלל הרגו אותי אתמול. יש לך מידת חזייה די ומעלה? דדיפד. הפד המעוצב שתואם את אנטומיית החזה הנשי. מושם בצורה מודולרית בעומק הכפל וסביב החזה. מונע הזעה, אדמומיות, גירוד וגירויים. הפתרון המושלם בשבילך. דדיפד. דדיפד.